אור החיים הקדוש, פרשת ניצבים, פרק למד, פסוק א', והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשב אותה אל לבביך, וכל הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שמה, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו ככל אשר אנכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבביך ובכל נפשך. אומר אור החיים הקדוש, והיה כי יבואו עליך כל הדברים, צריך לדעת למה הוא צריך לומר כל הדברים האלה, ולא הספיק באומרו כי יבואו עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. יש פה קושי גדול. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה. אז הוא פרט. זה מיותר, הכלל מיותר. לא צריך והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה. תגיד, והיה כי יבוא עליך הברכה והכללה, אתה ממילא מפרט, די בפירוט. לא צריך בהגדרה הכללית של כל הדברים האלה. למה לא הספיק באומרו כי יבוא עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך? ואולי שיכוון על דרך אומרם, זה על במסכת ברכות, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. והעמידו בגמרא לקבל הרע בשמחה כדרך ששמח על הטובה. הגמרא אומרת, חייב אדם לברך על הרע כשם שהוא מברך על הטובה. מה פירוש כשם? לא כתוב מברכים על הרע ועל הטובה, אלא כתוב כשם. כשם זאת אומרת בהשוויה, בהתאמה. באיזה השוויה? מאיזה מכינה? אומרת הגמרא, לקבל אותו בשמחה כדרך ששמח על הטובה. זאת אומרת, אם בן אדם לדוגמה הרוויח איזשהו סכום כסף גדול, אז הוא עושה סעודת הודיה. אז גם אם נפלה עליך הבורסה והפסדת חצי מיליון דולר, תעשה סעודת הודיה בכסף המועט שנשאר לך, תברך ותודה להשם על ההפסד שנחלת. זה השאלה, אתם מבינים? זה החייב, לקבל אותו בשמחה. זה באמת מאוד מאוד קשה שבן אדם יקבל בשמחה את הרע שבא עליו, אבל זה כתוב בספרים, זה מדרגה של העולם הבא. כי כתוב שלעתיד לבוא, כתוב שלעתיד לבוא האדם יברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. אנחנו בדור הזה אומרים על הרעה מה מברכים? ברוך דיין האמת. ועל הטובה, הטוב והאמיתי. אבל כתוב שלעתיד לבוא נברך גם על הרעה הטוב והאמיתי. אז שואלים איך ייתכן, הרי לעתיד לבוא לא יהיה רע, יתבטל הרע מן העולם. אז זאת אומרת נברך גם על הרעה הטוב האמיתי. אלא אומרים שלעתיד לבוא אנחנו נברך על הרעה של היום הטוב האמיתי. כי אז אנחנו נבין שהרע של היום בעצם היה לטובה. היום אנחנו לא מבינים את זה. אבל רק לעתיד לבוא אנחנו נברך על הרעה שהיום אנחנו חווים הטוב האמיתי. כי אנחנו נראה כמה טוב השם עשה עמנו ברעה שלכאורה הייתה נראית לנו כרעה. אבל על כל פנים, אדם צריך לחיות, זה מה שאומרים, איזו בין העולם הבא. אדם צריך להיות בחינה של בין העולם הבא, שהוא כמו כבר בא לעתיד לבוא, שתהיה לו את ההרגשה שכל מה שהשם עושה לטובה, גם אם הוא לא מבין איפה זה טוב, אבל שידע שכמו שאבא לוקח את הילד שלו לרופא שיניים, והילד צועק וזה כואב לו, והוא מרגיש שאבא שלו מענה אותו, הוא מייסר אותו, אבל אין לו ספקות שאבא לא רוצה רע טוב, כך גם כן צריך לדעת שבהנהגת הקדוש ברוך הוא כל מה שהשם עושה זה בעצם לטובתו. חז"ל אומרים והיה הוא לשון שמחה. אתם זוכרים למה והיה זה לשון שמחה? בגלל אהבה והתפתח. יפה. אה? לא. לא, זה לא היה נודע ביהודה. יעקב מדובנה. יפה, המגיד מדובנה. המגיד מדובנה. אני אגיד לכם את זה בקצרה. זה רעיון נפלא. ויהי, כולם יודעים למה זה צער, כי זה וי. והיה זה לשון שמחה. למה והיה זה לשון שמחה? איפה זה קשור ללשון שמחה? זה אומר המגיד מדובנה שהיה תמיד זה עבר, יהי זה עתיד, עבר הופכת את העבר לעתיד. אם אני אומר היה זה היה אתמול, אבל אם אני אומר והיה אז אני אומר לך בעתיד. והיה, אם הוא לא ישמע לך אז תעשה כך וכך. הפכתי את ההיה שהוא עבר לעתיד. אותו דבר יהי, יהי זה בעתיד, בא עבר שלפניו, הופכת אותו לעבר, בא והיפוך. אני אומר, ויהי בימים ההם, היהי זה עתיד, עבר הפכה אותו לעבר. כל דבר טוב, אנחנו רוצים שהוא יהיה לפנינו, שעדיין לא יעבור.
לעומת זאת כל דבר רע אנחנו מחכים שכבר יהיה מאחרינו. אז לכן היהי זה מסמל על הרעה, והיהי זה רעה, למה? כי יהי זה עתיד, ובא הוו הפכה אותו לעבר, דבר רע אני מבקש שיהיה מאחוריי. לעומת זאת והיה זה מרמת על דבר טוב, על שמחה, כי והיה, היה זה מאחוריי, זה כבר עבר, ואני מעוניין שזה עוד יהיה לפניי, אני עוד מצפה לזה שזה עוד יתקשב, שיהיה שוב. זה והיה, שהפכתי את העבר, הפכתי אותו לעתיד. טוב, על כל פנים אומר אור החיים הקדוש, והיה זה לשון שמחה. לפי זה נבין, והיה כי יבואו עליך כל הדברים, תקבלם בשמחה בהשוואה יחד. הברכה והכללה, מה שכתוב והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, מה זה והיה? תשמח, כשיבואו עליך כל הדברים האלה, תשמח. אומר אור החיים, ואם היה אומר כי יבואו עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, היה נשמע כתוב על זה הדרך, והיה שהיא השמחה כי יבואו עליך הברכה. ותיבת הכללה נמשכת עם מאמר אשר נתתי לפניך שלאחריה, ולא הייתי יודע שחוזר מאמר והיה גם על הכללה. איזה ברור נפלא אומר אור החיים הקדוש. הקושי של אור החיים הקדוש, נחזור שוב, זה למה הוא כפל. והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה הברכה והכללה, תכתוב היה כי יבוא עליך הברכה והכללה. למה כל הדברים האלה? אומר אור החיים הקדוש, כי הוא רצה ללמד אותי שאתה צריך והיה, דהיינו לשמוח, בכללה כמו בברכה. למה? כיוון שאדם צריך להודות להשם על הרע כמו על הטוב. עכשיו אם היה כתוב והיה כי יבוא עליך הברכה והכללה בלי כל הדברים, אז הייתי אומר ככה, והיה תשמח כי יבואו עליך הברכה, פסיק. על מה אני אשמח? על הברכה. והכללה אשר מתתי לפניך, זה כבר משהו נפרד. לא הייתי יודע שאני צריך לשמוח גם בכללה. איך הוא לימד אותי צריך לשמוח גם בכללה? שבהתחלה הוא כולל אותם, הוא בא ואומר ויבואו עליך כל הדברים, אתה צריך להיות בהיה תשמח כשכל הדברים יבואו עליך. מה זה כל הדברים? בין ברכה בין כללה, המובן זה לעתיד. כן, אנחנו עכשיו לא דנים אחרי על העבר והעתיד, אנחנו מדברים עכשיו על העיקרון שהוא אומר תשמח את הברכה, כן? את הברכה הקרמה אומר להכללה היא תבוא לעתיד. יפה, נכון, אבל זה לא הנקודה פה, הוא כבר מדבר על כי יבואו, כבר באו, מדבר שאתה כבר קיבלת את זה, בעצם הוא מדבר איתנו עם הדור האחרון שאנחנו כבר קיבלנו ברכה וקיבלנו כללה. הוא אומר תדע לך אתה צריך לשמוח בכללה כמו בברכה. איך הוא יכול להגיד את זה? אם הוא היה כותב היה כי יבוא עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, לא הייתי יודע שאני צריך לשמוח בהם בהשוויה. הייתי חושב והיה כי יבואו עליך והיה תשמח כי יבואו עליך הברכה, פסיק, בברכה תשמח, והכללה אשר נתתי לפניך, לא הייתי יודע שאני גם צריך לשמוח. לכן הוא בא ואומר לי והיה כי יבואו עליך כל הדברים, כל הדברים זה כלל גם את הברכה וגם את הכללה, בשניהם והיה, אז שניהם אתה צריך לשמוח, ואחרי זה הוא מפרט הברכה והכללה. עוד הצצתי והראב מנה מחיבת הקודש אשר חיבב אלוהינו אותנו, הלא תראה כי בזיכרון הברכה הגיע אותה עלינו, ואמר כי יבוא עליך הברכה, ובזיכרון הכללה אמר והכללה אשר נתתי לפניך ולא עליך. שומעים איזה דבר נפלא? אומר, הצצתי והראה, דהיינו התבוננתי, כמה נעמה חיבת הקודש אשר חיבב אלוקנו אותנו, כמה השם אוהב אותנו, ולכן הוא יצר שינוי בין הלשון שבה הוא התבטא על הכללה לבין הלשון שבה הוא התבטא על הברכה. אומר, תשים לב שעל הברכה הוא כתב כי יבואו עליך הברכה, הברכה זה בא עליך, עליך זה משהו כמו משהו שאתה לא יכול לברוח ממנו, זה מתלבש עליך. לעומת זאת על הכללה הוא לא אמר יבוא עליך, אלא הברכה, על הכללה הוא אומר אשר נתתי לפניך. מה ההבדל בין עליך לפניך? לפניך זה אומר, אני אומר, תיזהר, מוקש לפניך, אתה חייב להיות שאתה תתפוצץ, אתה יכול לעצור, אתה יכול לעצור. אבל בברכה לא כתוב לפניך, זה עליך, זאת אומרת זה יתלבש עליך, זאת אומרת בכל מצב זה יהיה עליך, אבל הכללה זה לפניך. אני אומר לך, אם אתה תלך אתה תמשיך אתה תתפוצץ, אבל אתה יכול לעצור כי זה לפניך, זה עדיין לא עליך. ולטעם זה אמר אשר נתתי לפניך, ולא הספיק במאמר כל הדברים האלה. אומר, לפי זה תבין למה הוא אומר, הרי בהתחלה הוא אמר
וכי יבוא עליך כל הדברים האלה, ואחרי זה הוא אומר, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. כבר אמרת לי כי יבוא עליך. אז הוא אומר לו, כי יבוא עליך זה חוזר על הברכה. והכללה אשר נתתי לפניך, הוא חייב להדגיש שהכללה לא תטעה, היא לא תבוא עליך, היא תבוא לפניך. כי עליך, כמו שאמרנו, זה ממש עליך, והשם לא רוצה שהכללה חלילה תבוא עלינו. לכן הוא כותב, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה הברכה, והכללה היא תהיה לפניך ולא עליך. כן. ולא יספיק לומר כל הדברים האלה. גם אם היה אומר, כי יבוא עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, הייתי מפרש אשר נתתי לפניך על שניהם. אבל עכשיו הוא שואל, אז יודע מה? אז בוא נוריד את המילים, כל הדברים האלה. נכתוב כך, והיה כי יבוא עליך הברכה. הברכה היא באה עליך. והכללה אשר נתתי לפניך. הכללה היא לפניך. למה צריך את כל הדברים האלה באמצע? הרי גם אם אני מוריד את המילים כל הדברים האלה, העיקרון נשאר אותו דבר, כי יבוא עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. כל הדברים האלה פה לכאורה הוא באמצע מיותר. זה מה שהוא שואל כעת, ולכן הוא בא ומוסיף. אבל גם אם היה אומר כי יבוא עליך הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, הייתי מפרש מאמר אשר נתתי לפניך על שניהם. הייתי אומר שמה שכתוב אשר נתתי לפניך, זה חוזר גם על הברכה וגם על הכללה. אבל מאומרו כל הדברים האלה, גילה בזה ייתור אשר נתתי לפניך, שבא להבדיל בין הברכה לכללה, כמו שפרשתי. אבל ברגע שהוא אומר, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, הוא כביכול בא להפסיק. לומר, כי יבוא עליך כל הדברים האלה, זה על הברכה. ואחרי זה, הכללה אשר נתתי לפניך. בעצם המילים כל הדברים האלה נועדו כדי ליצור הפסק בין הברכה לכללה, שלא תחשוב שהברכה והכללה שניהם לפניך. אלא עליך זה הברכה, ולפניך זאת הכללה. ולדרך זה אומרו כל הדברים האלה, חוזר אל הברכה האמורה בסמוך לה. אז לפי זה כשהוא אומר, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, זה לא כמו בפירוש הראשון שהוא הסביר, שכל הדברים האלה חוזר על הברכה והכללה. לא, אלא כל הדברים האלה זה חוזר רק על הברכה. ואז זה יתפרש כך, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, דהיינו הברכות, הברכה, פסיק. והכללה אשר נתתי לפניך, כי כל הדברים האלה, בתוך איזה מדור הוא הכניס אותו של הברכה? והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה הברכה, פסיק. ולאחר מכן, והכללה אשר נתתי לפניך. אז לכאורה מה שקשה, כל הדברים זה לשון יחיד או רבים? רבים. ואם אתה מסיר שזה רק על הברכה, אז צריך להגיד כל הדבר הזה הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. למה הוא אומר הדברים? משתמע יותר שזה חוזר גם על ברכה גם על כללה. אומר אור החיים הקדוש, ואל ירא בעיניך אומרו הדברים לשון רבים והברכה לשון יחיד, כי הרבה דברים טובים נכללו בברכה. אומר אל תתפלא על מה שכתוב דברים בלשון רבים, כיוון שהברכות הן רבות. כיוון שהברכות הן רבות, זאת אומרת כל הדברים האלה שכלולים בברכה. לדוגמה, אם אני אומר בברכה שיהיה לך פרנסה, שיהיה לך זיווג, שיהיה לך ילדים, שיהיה לך עושר, שיהיה לך בריאות, כל אלה זה ברכה, אבל אלה הרבה דברים, נכון? אז לכן הוא אומר, והיה כי יבוא עליך כל הדברים, כל פרטי הברכה. לכן הוא נוקט בזה בלשון רבים, אבל כל זה באיזה תואר ראוי להיקרא? ברכה. ברכה שכוללת בתוכה פרטים רבים. הברכה והכללה. פירוש, לא מבעיה בעוד הטובה עליהם, אם הרשיעו וחזרו בתשובה שיהיו מרוצים אל השם, אלא אפילו אחר שנמאסו בעיני השם, ושלח בם חרון אפו, והדיחה מעל פניו, ולצד הצרה אשר תסובבם חוזרים בתשובה, כי אומרו ואשב אותה בכל הגויים, אף על פי כן ישיב השם שבותם. מישהו מבין פה מה קשה לאור החיים הקדוש, שהוא צריך להגיד לנו פירוש? לאור החיים הקדוש יש כאן קושי בפסוק. הרי מה הפסוק הזה אומר? והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשבות האל לבביך וכל הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שמה, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. כשהדברים יחולו עליך, אתה מה תעשה בסוף? תשובה, נכון?
כי אתה תראה, הנה בוא תראה, השם מה שאמר מתגשם. עכשיו אני שואל אתכם, האם זה יהיה נכון להגיד, אם תבוא עליך הברכה, אז אין לך ברירה, אתה תיאלץ לעשות תשובה? הברכה פה נכתבה שלא במקום. היה צריך להיות כתוב כך, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הכללות אשר נתתי לפניך, אז והשבות האלה בבך, תחזור בתשובה. אבל אם באה עליי ברכה, מה צריך להגיד לי, אז תחזור בתשובה. אז יוצא שהברכה פה היא לא במקום. לא צריך להגיד, אם תבוא עליך ברכה, אז תחזור. תבוא עליי ברכה, זאת אומרת שהמצב שלי טוב. אז אין לי מקום לחזור בתשובה. יפה, אז אני בעצם, אם באה עליי ברכה, זאת אומרת שאני צדיק. אז לא, אין מקום לבוא ולהגיד, והשיבות האלה אהבך, ושבת עד השם אלוהיך, בכל הגויים אשר ידיחה, למה שמדיחה אני בכל הגויים, אם באה עליי ברכה, ואני כל כך צדיק, והארץ ייתן את יבולה, ואת השדה ייתן פריו, ויסיג לכם דייש את בציר, כל הברכות האלה זה שאנחנו הגונים. אבל זה הכל בעיה. יפה. בתכלס עכשיו, באה עליי ברכה, מה זה אומר? שאנחנו הגונים. אז מה המשך הפסוק? אז תחזור בתשובה לבני השם אלוקיך וכל הגויים אשר... אבל באה עליי ברכה, אנחנו אנשים צדיקים. איתאית צריך להגיד, אם תבוא עליך כללה, תדע מאיפה אתה חוטף מכות. תדע שזה מהשם, זה עונש על מה שעשית. ושבת עד השם אלוהיך. אבל אם באה עליי ברכה והכל טוב, אז זאת אומרת שהשם משפיע עליי טוב על מעשי הטובים. למה שאני אבין שאני צריך לעזור תשובה? כן, אבל כאן כתוב, כאן כתוב בכל הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שם, זאת אומרת שם מקבלים עונשים. אם אנחנו טובים אז אנחנו לא מקבלים עונשים. אז תראו עכשיו איך הוא מסביר את זה. הברכה והכללה פירוש, לא מבעיה בעוד הטובה עליהם, אם הרשיעו וחזרו בתשובה שיהיו מרוצים אל השם, אלא אפילו אחר שנמאסו בעיני השם ושלח בהם חרון אפו והדיחה מעל פניו, ולצד הצרה אשר תסובבים חוזרים בתשובה כאומרו והשבותה בכל הגויים, אף על פי כן ישיב השם שבותם. הוא אומר ככה, לא מבעיה אם הרשיעו וחזרו בתשובה. זאת אומרת, ברגע שהם היו בהתחלה רשעים ואחרי זה חזרו בתשובה, ובעקבות זה שהם חזרו בתשובה, זאת אומרת ככה, דוגמה, הם היו בתקופה מסוימת צדיקים, מה שמשפיע עליהם? ברכה. אחרי זה הרשיעו, ואחרי זה בעוד הברכה עליהם, עוד לפני הגלות, לפני העונשים, לפני החרב, לפני הרעב, כשעדיין הטובה עליהם, חזרו בתשובה. אומר, פה ברור שהשם ישמע בקולך ויחזיר לך, כי כבר הטובה עדיין נמצאת כאן, אז השם יגיד, טוב, אני אשאיר אותם. אבל יש מקום לבוא ולהגיד שאם אתם תרשיעו ולא תשמעו בכל הנביאים ויגלה אתכם ואתם תהיו בין הגויים וכבר יגרש אתכם מן הארץ, תקבלו את כל המכות, עכשיו תחזרו בתשובה, יגיד לכם השם, זה מאוחר, אתם כבר בתוך הרע, במצב כזה אני כבר לא אקבל אתכם. כל עוד שחזרת בתשובה מוקדם, כשהטובה עדיין הייתה עליך וראית מהר לתקן מעשיך, אז השם אמר, טוב, לא אסיר ממך את הטובה. אבל אם אתה לא הקשבת עד שנאלצתי להגלות אותך ולהקות אותך, עכשיו אתה חוזר בתשובה אחרי מכות, עכשיו אני כבר לא אקבל. כך היה מקום לבוא ולומר, באה התורה ואומרת, תדע לך בשני האופנים, אם תשוב להשם, השם עדיין יקבל אותך. אפילו, בדיוק, אפילו במצב שבו אתה תצעק בעקבות הסבל והכאב והצער, בעקבות הגויים השם עשו לך. בואו תראו עכשיו איך זה כתוב כאן. לא מבעיה בעוד הטובה עליהם, שעדיין עוד רק הרשיעו, היו צדיקים, אבל עוד רק הרשיעו, ועדיין יש להם ברכה, כי עדיין השם לא הסיר אותם מהם, אם הרשיעו וחזרו בתשובה, שיהיו מרוצים אל השם. על זה נאמר ברכה, שעדיין יש לך את הברכה, הקדוש ברוך הוא יהיה מוכן לקבל אותך בתשובה. ולא רק במצב כזה, אלא אפילו אחר שנמאסו בעיני השם, ושלח בם חרון אפו, כמו שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, ושלח בם חרון אפו, זה פסוק. כן. והדיחה מעל פניו, ולצד הצערה אשר תסובבם חוזרים בתשובה. תגידו לי, זה תשובה מעל יתה? זה תשובה גרועה, אחרי שקיבלת סתירות ואתה הגעת עד עמק הבכה, אז אתה מתחיל לבכות. זה תשובה גרועה. הייתי אומר, השם יגיד לו, לא, במצב הזה אני כבר לא מקבל. הוא אומר לך, כאומרו והשבותה בכל הגויים, אף על פי כן ישיב השם שבותם. וזה ההמשך שהוא כותב כאן. בכל הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שמה, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, ושב השם אלוהיך את שבותך. גם אם המצב יהיה כל כך גרוע, שאתה כבר תהיה מפוזר בכל הגויים, ושם תעשה תשובה, שזו תשובה גרועה כביכול, אף על פי כן השם ישיב את שיבותך, יחזיר אותך בחזרה לארצך. כן. מה זה חסד גדול? כן. מה זה
ויש להעיר למה הוא צריך לומר הברכה, כיוון שדבר הסובב התשובה הוא מורה הכללה, ולא היה לו לומר אלא כי יבוא עליך הכללה. האור החיים הקדוש עדיין מתקשה. האור החיים הקדוש הסביר קודם איך שייך שיגיד הכתוב ברכה, כאשר בעצם כשיש ברכה אין רע, אז לכן הוא הסביר עדיין הברכה עליך ואז הרשעת. כך הסביר האור החיים הקדוש. אבל פה הוא לכאורה אומר, הרי זה מובן מאליו, כי הרי אם אתה אומר לי גם אם השם כבר יעניש אותך ויגרש אותך יש מקום לתשובה, אז לא כל שכן שאם אני טוב שיש מקום לתשובה, שאם עדיין הברכה עליי והרשעתי ואחרי זה מיד תיקנתי מעשיי שאני אתקבל בתשובה. קל וחומר אם כשהשם גרש אותי והיכה אותי ואחרי כל הצרות חזרתי בתשובה והשם יקבל אותי אפילו שאני כבר בגויים ואני כבר סובל והכל, כל שכן אם אני עדיין פה בארץ ועדיין יש טוב עליי וראיתי לתקן דרכיי מהר ולחזור בתשובה, ודאי שהשם יקבל אותי. אז עדיין קשה לאור החיים הקדוש, הברכה לא צריכה להיות כתובה כאן, צריך להיות כתוב והיה כי יבוא עליך הכללות ושבת, השם יקבל אותך גם במצב הגרוע הזה. כל שכן אם אני כשעדיין המצב שלי טוב שהשם מקבלני. בואו תראו עכשיו איזה ביאור יפה אומר האור החיים הקדוש. ונראה כי בא להעיר דבר שבו ישיב אל ליבו לשוב בתשובה, והוא כי ישכיל בהטיבו מעשיו לפני השם ברוך הוא הברכה אשר תסובבנו, ואת אשר יסור מני אורח החיים והכללה אשר תבואהו, ומזה ישכיל להשיב אל ליבו, כי זולת מבחן הברכה שיהיה בה בעשות רצונו יתברך לא יצדיק סיבת הכללה שהיא לצד עוזבו את השם. מישהו מבין מה, מה, מה הוא רוצה לומר? אומר האור החיים הקדוש, אם בן אדם עשה רע וקיבל כללה, עדיין לא מוחשי אצלו שהכללה באה לו בגלל הרע שהוא עשה. זה עדיין לא מוחשי אצלו. למה? יכול להגיד לך, מקרי, קרה. מתי זה יהיה יותר מוחשי? אם כאשר אני עושה טוב, אני רואה באופן מוחשי שיש ברכה. ומאידך גיסא, כשאני עושה רע, אני רואה באופן מוחשי שיש כללה, זה כבר הרבה יותר מורגש. זה הרבה יותר מורגש שיש פה ברכה מעת השם וכללה מעת השם ביחס ישיר למעשה שעשיתי. אם לא עשיתי טוב ואחרי זה נהיה רע, יכול להגיד, נו, אולי זה מקרה. אבל אם אני רואה, כשעשיתי טוב היה טוב, וכשעשיתי רע מיד נהיה רע, פה אי אפשר להגיד זה מקרה. פה זה כבר בהתאמה מלאה. וזה מה שהוא אומר כאן. אומר האור החיים הקדוש, כי בא להעיר, אני חוזר שוב, כי בא להעיר דבר שבו ישיב אל ליבו לשוב בתשובה. איך? איך הוא ישוב בתשובה? כי ישכיל בהטיבו מעשיו לפני השם ברוך הוא הברכה אשר תסובבנו. הוא ישכיל להתבונן ולראות, כשעשיתי רצון השם סובבה אותי ברכה, ואת אשר יסור מני אורח החיים וכשאשר סרתי מדרך השם הכללה אשר תבואו. ומזה ישכיל להשיב אל ליבו. פה כבר אי אפשר להתעלם, כשעשיתי טוב היה ברכה, כשעשיתי רע היה כללה. מה אני אגיד, זה מקרה? אי אפשר להגיד זה מקרה. דווקא כשהמצב הוא כזה, לטוב יש טוב ולרע יש רע, אז אפשר להרגיש ולהכיר בבירור שזה מעת השם. כי זולת מבחן הברכה שיהיה בה בעשות רצונו יתברך, בלי זה שבברכה או שהוא יראה ברכה כשעושה רצון השם, לא יצדיק סיבת הכללה שהיא לצד עוזבו את השם. הוא לא יכיר בזה שהכללה באה בגלל עוזבו את השם, הוא יגיד זה מקרה. לכן חייבים שמחד גיסא כשהוא עושה טוב הוא יקבל טוב, ומאידך גיסא כשהוא עושה רע הוא יקבל רע, ואז האדם יכיר באמת שהכל הוא מאיתו יתברך. והשבות האל לבביך, פירוש לצד שהרשעים לבבם טועה, לזה אמר והשבות האל לבביך, שניהם הטועים בדרך לא טוב. זאת אומרת, האור החיים הקדוש קשה לו, למה לא כתוב והשבות אל לבך? מה אנחנו דורשים? או לעובדו בכל לבבכם? שני לבבות. שני לבבות. יפה. וזה מה שאומר כאן האור החיים הקדוש. והשבות אל לבביך, שניהם הטועים בדרך לא טוב. מה זה שניהם? גם הלב הטוב שלך וגם הלב הרע שלך. גם היצר הטוב וגם היצר הרע. הרשעים הם ברשות ליבם. זאת אומרת, הבעלי הוא זה שמנהיג אותו. כן?
או יפה, אבל אצל הצדיק היצר הרע מגויס לעבודת השם, לעומת זה אצל הרשע היצר הטוב מגויס לעבודת הבעל. אתם מבינים את ההבדל? אז זה מה שהגמרא אומרת, שהצדיקים מהפכים את הרע שבהם לטוב. מה כוונת הדברים? הצדיק, גם אם לדוגמה יש דברים שהם מידה לא טובה, הוא משתמש במידה לא טובה לעבודת השם. זאת אומרת, הרי אין דבר טוב או לא טוב, אלא כל העניין הוא זה רק מה התשמיש שאתה עושה עם אותו דבר. לדוגמה, מידת הגאווה, אנחנו רגילים לומר שהוא דבר שלילי, אבל אם בן אדם על ידי הגאווה יגיע ויגבה ליבו בדרכי השם, דהיינו, להרגיש גאוות יחידה, אני בנו של מקום, אני זכיתי להיות מהעם הנבחר, אני עם סגולה, אני לא עושה חשבון לכל המלעיגים על תורת השם, אני הולך בדרך הנכונה, כולם הולכים בחושך, זה גאווה אבל חיובית. לקחתי את הדבר שהוא מידה רעה וגייסתי אותו לטוב. לעומת זאת, אצל הרשעים יש בן אדם רגש חמלה. לדוגמה, רגש חמלה זה רגש טוב או לא טוב? טוב. מה עושה הרשע? לוקח את החמלה הזאת ומגייס אותה לפלסטינים. אתה מבין מה הוא בעצם עשה? לוקח את החמלה הזאת ומגייס אותה לעוברי עבירה, לרשעים, לכל מיני, לאישה שרוצה לעשות הפלה, הוא ממש מרחם עליה, כואב לו הלב עליה, ועוזר לה לעשות הפלה, לאנשים שהם חולים, הוא ממש מלא חמלה כלפיהם והורג אותם. המתת חסד. זה החסד שהוא עושה עם היצר הטוב, שהיצר הטוב גם, אתה מבין? זה ההבדל בין צדיק לרשע. הצדיק לוקח גם מידה שכביכול שלילית ומהפך אותה לטוב, ולעומת זאת הרשע לוקח גם מידה שכביכול חיובית והופך אותה לרע. זה בכל לבבך. בכל לבבך הכוונה בשני יצריך, בשני מידותיך, את שניהם תגייס לעבודת השם. ואז והשב אותה אל לבבך בכל הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שמה. מה פירוש והשב אותה אל לבבך בכל הגויים? מה זאת אומרת אני אשיב בכל הגויים? מה הכוונה? אם תגיד אני אשיב אל לבבי כשאני נמצא בארץ הגויים, אז צריך להגיד והשב אותה אל לבבך בארץ הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שמה. מה פירוש והשב אותה אל לבבך בכל הגויים? זה ביטוי לא מובן. תשיב אל לבבך בכל הגויים, איך זה מתחבר בכל פה? תגיד בארץ הגויים, שם אתה תחזור בתשובה, אבל בכל הגויים? אומר חיים הקדוש, בכל הגויים פירוש בכוח טענת היותו גולה ונידח בכל הגויים, ויאמר לליבו ראם הגרמו מעשי הרעים, וידע כי רב אמר עוזבו את השם, והוא אומרו והשבות האל לבבך בטענת כל הגויים אשר ידיחך השם אלוהיך שמה. וכאילו אמר כאשר ידיחך השם בכל הגויים. זאת אומרת, אומר חיים הקדוש, מה יגרום לי והשבות האל לבבך? מה יגרום לי להתעוררות? המחשבה, מה אני עושה פה בכל הגויים? איך אני הגעתי לכאן להיות בכל הגויים? זה בגלל שאני עיוותי את מעשיי, קלקלתי את דרכיי. זה והשבות האל לבבך. מה יביא אותך להשיב אל לבבך? זה שאתה בכל הגויים, שאתה מפוזר בין כל העמים. זה יביא אותך לידי תשובה. כאילו אמר, כאשר ידיחך השם בכל הגויים, זה יביא אותך לתשובה. וטעם שדיבר הכתוב בדרך זה, אגב זה דבר מעניין מאוד, כי אין עוד אומה שנתפזרה בכל האומות. יש אומות שגלו, יש אומות שגלו. לדוגמה הקוטים, גם הם גלו, גלו מקוטה לכאן. בסנחריב כתוב שבלבל את כל האומות. יש אומות שגלו, אבל אומות, אומה כמו האומה היהודית שגלתה בכל האומות, זה לא מצאנו. שנתפזרו, פיזרו על כל הגלובוס. פעם ראיתי מישהו עשה, צייר את כדור הארץ עם נקודות, איפה יש יהודים, והוא מצייר לך פה נקודה, יש קהילה של 200 אלף יהודים, שמה 3,000 יהודים, שמה כך וכך, שמה כך וכך. וזה מדהים, הפזורה היהודית זה דבר מדהים, כי לשון הכתוב והפיצך השם אלוקיך בכל העמים. יש רשימה חדשה של כל הארצות בעולם וכמה יהודים. היום זה כבר שונה קצת, כי הרבה עלו לכאן והרבה נכחדו. אתה מבין? קח לך לדוגמה את עיראק. עיראק היום אתה יכול לספור בודדים. קח את מצרים, אתה יכול לספור בודדים. גם סוריה. לעומת זאת, המקומות האלה, אם תסתכל לפני 100 שנה, היו שם אלפים, עשרות אלפים ואפילו מאות אלפים. גדולי ישראל. וזה מראה את הפזורה, שהוא דבר שהוא לא נתפס בשכל. אני חושב גם בעירק יש היום אחד או שניים, כמה יש היום בעירק?
כן, לא מדברים. לא, אני רוצה שתבין. כשאני אומר מפוזרים, ואני מתכוון לומר שלדוגמה יש אומות שהחליטו ללכת ממקום למקום או לעבור לארץ אחרת, זה לא דוגמה שאני מדבר על זה, אנשים בתור יחידים. אתה בתור בן אדם פרטי החלטת לטוס להודו, בסדר? הודו להשן כי טוב, לבריאות. לא על זה מדברים, אנחנו מדברים שגלתה קבוצה שלמה, לא מרצון, הגלו אותה, פיזרו אותה בכל העולם. אתה מבין, קבוצות שלמות של יהודים, קהילות שיש בכל העולם, זה מדהים. בכל העולם כולו יש קהילות יהודיות. זה דבר מובן. אמת, אבל זה הכל משמיים, זאת אומרת כתורה צופה את כל זה מראש, וזה מה שהוא אומר. וטעם שדיבר הכתוב בדרך זה להיות שימצא המסית טענה לסתור הוכחת הגלות באומרו כי הלא כמה וכמה מהאומות שיקרה להם כזה שיגלו מעל אדמתם. הוא אומר לי הגלות זה עונש, מה אין אומות נוספות שגלו? לזה אמר בכל הגויים, כי אין גלות כגלות ישראל אשר נתפזרו בארבע רוחות העולם. מי עוד התפזר בכל הגויים? אין דבר כזה. רק ישראל התפזרו בכל העולם. הוא אומרו בכל הגויים אשר הייתי חכם. השם שמה. פירוש הדבר, עם ישראל היה לו כזורה שלא היה לאף אומה אחרת. אל תדאג, ארץ ישראל זה ארץ הצבי. מה זה ארץ הצבי? אומרים חז"ל, כמו אור הצבי שהוא נמתח. אל תדאג, חוץ מזה רק יבוא משיח, אז מיליון מפה הוא כבר לוקח זורק החוצה. יש לנו פה את כל המיליון גויים, הוא ישר זורק החוצה. כן, רבי חייה, אתה מבין? אז לכן אל תדאג, יהיה מספיק. חוץ מזה, מה אתה חושב שיהיה רק כאן? הרי זה לא ארץ ישראל, אתה לא בארץ ישראל המקורית. אנחנו עד הנהר הגדול, נהר פרת, אל תדאג, אסד זה רק היום אתה רואה אותו, אז לא תראה אותו ממטר. מתי? לא, מלחמת העצמאות 600,000. אנחנו, אני מדבר על כל כולל הערבים. כן, הייתה 1.5 מיליון. כל האוכלוסייה 600,000 יהודים היו נשים, ואתה, הכל ביחד היום יש לך קרוב 7 מיליון. לא, אני לא מדבר על כל השטחים בכלל. אותם לא סופרים. הלאה, פסוק ב', ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. ושבת עד השם אלוהיך. אומרו ושבת. אגב, אתם יודעים שהרמב״ם פה אומר שזאת הבטחה טובה. זאת אומרת, אל תטעו להבין שזה ציווי. אבל שבת עד השם אלוקיך, זה לא ציווי. בדיוק שיש מצוות התשובה בתורה. אבל הרמב״ם כותב, כבר הבטיחנו התורה שעתידים ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם. זה לשון הרמב״ם. הבטיחה לנו התורה. לפני 50-60 שנה אתה אומר את זה למי שאומר לך, מה אתה מדבר? אתה לא חי פה. אז היום זה לא לחזור בתשובה. היום זה כולם זה להתפרק ולהתנער מהדת. והנה דורים ב-50 שנה האחרונות, הכל התהפך. אגב, זה לא רק אצלנו. זה גם בכל האומות. לפני 50 שנה, 60 שנה, הטרנד המרכזי היה להתפרק מכבלי הדת. אני מדבר בכל האומות, להתפרק מהדת. והיום אחרי 50 שנה זה בדיוק הפוך, יש התעוררות דתית בכל האומות, גם באסלאם, זה דבר שלא היה לפני 50 שנה, גם בנצרות, דבר שלא היה לפני שנים רבות. יש את העניין יותר של ההתעוררות הדתית, ואחת כמה וכמה בישראל שיש כבר למעלה ממיליון חוזרים בתשובה. אומר הרמב"ם, התורה הבטיחה את זה, זה פלא פלאים, רואים איך הנבואות מתגשמות למול עינינו. התורה מבטיחה ושבת עד השם אלוהיך. אומר האור החיים הקדוש, ושבת עד השם אלוהיך, אומרו ושבת, ולא הספיק במה שאמר והשבות האל לבביך, לפי מה שפירשתי כי והשבות האל לבביך הוא טענת הניצחון לליבו התואם, וזה לעניין להכיר כי לא טוב עשה, והתשובה לפני השם להטיב דרכיו הוא מאמר ושבת עד השם אלוהיך. אומר אור החיים הקדוש, ישנם שתי בחינות
שתי בחינות של תשובה. וככה זה תמיד בכל אדם שחוזר בתשובה. יש את הבחינה הראשונה, וזה החרטה על העבר. עשיתי שטות, לא נהגתי כהוגן, לא הייתי בסדר, אני מכה על חטא. השלב השני, מעכשיו אני מתחיל דף חדש, מעכשיו אני נהג אחרת, מעכשיו תשתנה דרכי. זה מה שהוא אומר. מה שכתוב, והשאבות האל לבביך, והשאבות האל לבביך, פירושו של דבר, טענת הניצחון לליבו התועה. יש לו טענה ניצחת לליבו התועה, שהוא אומר לעצו, הנה תראה כמה שטויות עשית, תראה כמה נזק גרמת, תראה לאיזה מצב דרדרת את עצמך, עם ישראל בגלות וכו' וכו'. זה והשאבות האל לבביך. עדיין אין פה תהליך תשובה, אלא קודם כל הכרה בחטא. כי בלי הכרה בחטא לא ניתן לחזור בתשובה. על מה אני אחזור בתשובה? אני בסדר, אני צדיק. לא, הכרה בחטא שהיא בגדר נטיעה שאין לה פירות, אתה צודק, זה כיקיון דיונה. אני מדבר על הכרת החטא שעושה פירות. הכרת החטא שעושה פירות זה אומר, אני מכיר בכך שלא הייתי בסדר, ומעכשיו אני מקבל עליי דרך חדשה. זה הכרה בחטא הראויה, שמוציאה פירות. אבל הרשעים באמת, אתה צודק, כל ימיהם מלאים חרטות, נכון? יש כאלה ששמים את הרש בשווה, לא בכמה... חרטות. כן, אתה מבין? זה כל הזמן הם רק מתחרטים, אבל מה אתה עושה עם זה? למחרת עוד פעם בא לי. עוד פעם מתחרט, עוד פעם בא לי. זה רשעים. אבל לעומת זאת הצדיק, זה בן אדם שמתחרט על העבר, ומקבל מכאן ואילך לנהוג אחרת. אומר, זה מה שכתוב, ושבת עד השם אלוהיך. אחרי השלב הראשון של והשבות האלה לבביך, אתה בפנים תיווכח לראות שתהית, אז אתה שב להשם. זה נקרא להטיב דרכיו. פסוק ג' ושב השם אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים שרפיצך השם אלוהיך שמה. אומרת התורה, מה יהיה השלב השני אחרי שאנחנו חוזרים בתשובה? קיבוץ גלויות. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוהיך ומשם ייקחך, והביאך השם אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, והטיבך והרבך מאבותיך. חז"ל אומרים, ואתם הרי ישראל, עמכם תיתנו ופריכם תישאו לעמי כי קרבו לבוא. אומרים חז"ל על הפסוק הזה, אין לך קץ מגולה מזה. מתי אתה תוכל לראות בחוש שאנחנו כבר נמצאים בקץ? כאשר אתה תראה את הרי ישראל נותנים את ענפיהם ואת פריים. במשך 2,000 שנה האדמה הייתה כאבלה, לא נתנה פירות, לא כל מה שאיבדו אותה, לא הועיל, הייתה כאשת נעורים ששומרת חסדה לאישה הראשון. וכשעם ישראל חוזר, אז התורה מצווה, אז הנביא אומר, ענפיכם תיתנו, פרייכם תישאו לעמי כי קרבו לבוא. זה, אין לך קץ מגולה מזה. זה אומר שאנחנו כבר ממש לפני הסיום, ממש כבר בשלבים ובעקבתא דמשיכא. אומר חיים הקדוש, ושב השם אלוהיך את שבותך וריחמך. פירוש, חלקי הקדושה שנשבו מצד מעשיך הרעים שקדמו, ישיבם השם מהשבי. זה כנגד גאולת שביית הנעלם, וכנגד שביית הנגלה אמר ושב. ארוחה עם הקדוש יש לו פוקושייה שקושי בפשט הפסוק. ושב השם אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. למה הוא שב ואומר לי עוד פעם שב? נכון? זה לשב, נכון? היית אומר פעם אחת, והיית צריך להגיד, ושב וקיבצך השם מכל העמים, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. עכשיו תראו איזה דבר נפלא ומסביר. אומר אור החיים הקדוש, כשבן אדם עושה עבירה, אז ניצוצות הקדושה נופלים ביד הקליפה, וזה נקרא שהם שובים שבי. כך אור החיים הקדוש הרי מסביר גם כן בשבית השוויו, כל העניין שם לגבי הקדושה וכוחות הטומאה. אז התפקיד שלנו בעבודת השם זה לברר את ניצוצות הקדושה מתוך הטומאה. איך עושים את זה? על ידי ברכה שבן אדם מברך, על ידי כוונה שבן אדם מכוון, על ידי תפילה שבן אדם מתפלל וכדומה. על ידי זה הוא מה שנקרא מעורר מים נוקבים, כך זה בלשון הקבלה. הקבלה, על ידי מעשים שלו הוא מוציא, הוא מברר את ניצוצות הקדושה מתוך הקליפה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, הוא שב את שבותך. מי זה שיוציא את אותם חלקי ניצוצות הקדושה שנשבו מצד מעשיך הרעים שקדמו להשיבם על מקורם הקודם?
זה השם, הוא ישיבה מהשבי. שבי הכוונה השווה. השווה זה הסתרה אחרא. זה כנגד גאולת שביעת הנעלם. זאת אומרת, כנגד מה שנעלם מאיתנו, זה בחינת הקדושה. בחינת הקדושה היא נעלמת מאיתנו, זה השם ישיב. ולאחר מכן, ושב וקיבצך, זה על הגופות. זה כנגד הנגלה, זה על בני האדם. אז בתחילה השם יגאל את ניסוצות הקדושה, ובשלב השני הוא יגאל את בני האדם. ומה על השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ומה על השם אלוהיך את לבבך, אומר האור החיים הקדוש, יש להעיר, אחר שאמר למעלה ושבת עד השם ושמעת בקולו, מה מקום לומר עוד ומה לשם? מה יש עוד לעשות? אני שבתי בתשובה שלמה, אני שומע בקולו, מה צריך עוד למול את ליבי? כך שואל האור החיים הקדוש. אומר האור החיים, עוד רואני שאומר עוד אחר כך ואתה תשוב. בהמשך כתוב ואתה, פסוק ח', ואתה תשוב ושמעת בקול השם. רגע, אבל כבר חזרתי בתשובה, מה עוד פעם הוא בא ואומר ואתה תשוב? נראה שמה שקדם עדיין לא הגיע לתשובה, וזה אינו, כי אחר שמל ליבו לאהבה את השם בכל ליבו ובכל נפשו, אין לך תשובה גדולה מזו. אומר חיים הקדוש, זה פלא עצום, כי לפני כן כתוב ושבת עד השם אלוהיך, אחרי זה כתוב ומל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, השם ימול את ליבנו למעל לאהבה את השם. אז איך פסוק ח' אומר ואתה תשוב? מה, אני כבר שבתי מעל ומעבר? מה כוונת הדברים? אומר הרחיים הקדוש, אכן, לפי מה שפירשתי בפרשת כי תבוא, בין בעניין הברכות, בין בעניין הכללות, שיש שלושה דברים כלליות במצוות השם. אחד, היא עסק התורה. שנית, שמירת מצוות לא תעשה. שלישית, קיום מצוות עשה. זאת אומרת, עבודת השם מתחלקת לשלושה יסודות עיקריים. היסוד הראשון זה עסק התורה, נכון? בלי עסק התורה אין כלום, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הדבר הראשון זה עסק התורה. הדבר השני זה שמירת מצוות לא תעשה, זאת אומרת תיזהר מלעבור עליו, זה הדבר השני. הדבר השלישי זה תקיים מצוות עשה, תקיים את המצוות הקיומיות, כמו תניח תפילין, ציצית וכו'. אומר החיים הקדוש, בוא תראה עכשיו איך הוא מונה אותם לשלביהם. לזה, כשבא לומר תיקון, התשובה סידר שלושתם. כנגד תשובה תלמוד תורה, אמר תשובה ראשונה ושבת עד השם. וגמר עומר ושמעת בקולו, שהוא תלמוד תורה. הוא לא הזכיר עם עוד דבר אחר, וזוהי התחלת התשובה שצריך עכשיו לעשות. שומעים? כנגד תשובת התלמוד תורה, יש לנו שלוש בעיות. אנחנו חטאנו בביטול תורה, בביטול, בעבירה לא תעשה, ובביטול מצוות עשה. מה הדבר הראשון שצריכים לומר לבן אדם כשהוא חוזר בתשובה? קבע עיתים לתורה. קבע עיתים לתורה. בן אדם שלא קובע עיתים לתורה, התשובה שלו היא תשובה מן הפה ולחוץ. היא תשובה חיצונית מאוד, היא תשובה שהיא הרבה פעמים לא מתקיימת, ולא רק זה, גם הרבה פעמים הוא נשאר עם כל המידות שלו הקודמות וכל ההנהגות הרעות שהיו לו לפניכם, רק מה, עם חולצה לבנה ומכנסיים כהים, בזה הוא השתנה, אבל כל השאר הוא נשאר, יש אני מגדיר את זה חילוני שומר מצוות, הוא בכל הישות שלו הוא נשאר חילוני, אבל הוא גם מקיים מצוות, זה בלי לימוד תורה. אם היה קודם מחדש שבת לא מתפלל, לא כלום, עכשיו אתה שואל האם זה לא יותר טוב מכלום? ודאי שזה יותר טוב, ודאי שזה יותר טוב, אבל השאלה אם זאת התשובה, ודאי שזה יותר טוב, ודאי שזה יותר טוב, השאלה אם זו התשובה השלמה מלאה, לא, זה מה שאנחנו אומרים. זאת אומרת, אני לא דבר, אני מדבר על עובד, עובד צריך שיהיה לו שעה ביום לפחות שיקבע עיתים לתורה, לפחות
אם הוא יכול יותר, אז ודאי שישאלו אותו למה הוא לא עסק יותר, אבל לפחות שעה ביום. הוא לא יכול להגיד לא היה לי זמן. הלימוד תורה לא יכול להגיד לא היה לי זמן. יש את המינימום ההכרחי שצריך לקבוע עיתים לתורה. לכן הוא אומר, האלף בית זה ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. ושמעת בקולו, זה הכוונה על כל השם שנאמר בהר סיני. ונשים לב, הוא אומר, ולא הזכיר עם עוד דבר אחר, לא אמר תשמור מצוותיו, חוקותיו, לא דיבר על זה. למה? כי פה לא מדבר על שמירת מצוות. פה על מה הוא מדבר? על עסק התורה בלבד. ושמעת בקולו, מה קיבלנו בהר סיני בקול השם? תורה, קול השם בכוח, קיבלנו תורה. וזוהי התחלת התשובה שצריך עכשיו לעשות. אם בא בן אדם ושואל אותך, מה הדבר הראשון שאני אקבל על עצמי? תגיד לו שיעור תורה. זה הדבר הראשון. אם יהיה לך שיעור תורה, הכל יבוא ממילא. אם לא יהיה לך שיעור תורה, אז אוי ואבוי. כן, אבל גם אם הוא יגיד, טוב, אני רואה איך מניחים תפילין, אני רואה איך זה, אני אסתכל ככה, אני... אבל עצם עבודת השם כולה תלויה במידה שבה הבן אדם מתקרב להשם על ידי עסק התורה. התועלת של זה היא מאוד קלושה. אני יודע, התועלת של זה היא מאוד קלושה. אני לא אומר שזה לא טוב, ואני לא אומר שזה, שלא יעשה את זה. התועלת של זה מאוד קלושה. אדם צריך דרך הלימודי לקבל מרב. זה דרך הלימוד. בכל תחום. כשבן אדם הגיע למדרגה גבוהה שיוכל ללמוד בעצמו, תבוא עליו ברכה. סטייפלר היה יושב ללמוד בעצמו. לא חברותה ולא רב ולא שום דבר, הוא יושב ללמוד בעצמו. בן אדם הגיע לדרגה כזאת, תבוא עליו ברכה. אבל באופן ההתחלתי, כל בן אדם צריך לקבל מרב. אם לא, מי יישר אותו? מי יישר אותו? לכן בחור בהתחלה בישיבה, הוא לומד ישיבה קטנה, אחרי זה הוא לומד ישיבה גדולה, אחרי זה הולך לכולל. כל השלבים האלה, זה קודם כל תטעין את עצמך, תקבל מרב. אחרי שבן אדם מקבל, אז בשלב הבא הוא יכול גם להיות עצמאי ואפילו להשפיע, וכן הלאה, זה הדרך. על אחת כמה וכמה, אם הלימוד שלו הוא לימוד ברמה מאוד מאוד בסיסית, הוא קורא תהילים, הוא רק, אני יודע מה, גורס זוהר. אני לא אומר, ודאי שזה עדיף שיתבטל, אבל אם אנחנו דנים עכשיו על מה ראוי, מה צריך להיות, אז צריך להיות זה לימוד מתוך קבלה מרב שיקבל ממנו דרך ישרה בעבודת השם, הנהגה נכונה, מוסר, מידות וכן הלאה. טוב, וזה דברים שבדרך כלל אין אותם בלימוד שבן אדם לומד לעצמו. כי הרבה פעמים אדם יכול ללמוד לעצמו ויש לו איזושהי תפיסה עקומה והוא רק מתחזק בלימוד העצמי שלו. טוב, הוא לא מתיישר. אנחנו צריכים לקבל מאחרים, שבן אדם ישמע מוסר ממישהו אחר, יקבל תורה ממישהו אחר, על זה שאני מקבל ממישהו אחר, אז אני מושפע לעשות טוב, כמו שאותו גדול אומר. זה הדרך המכונה. ואמר כנגדה, ושב השם את שבותך, ושב וקיבצך. זאת אומרת, בזכות עסק התורה, מה מיד כתוב? ושב השם את שבותך, ושב וקיבצך. כאומרם זאת שבזכות עסק התורה, ישראל נגאלי, בזכות מה בא גאולה? עסק התורה. גם אמר על מה עבדה הארץ, זאת אומרת, אם תבין למה הגלות באה, תבין מה צריך בשביל הגאולה. על מה עבדה הארץ? על עוזם התורתי. אז מה יביא את הגאולה? עסק התורה. לזה כשישובו לתלמוד תורה יקבצם ויביאם אל הארץ אשר ירשוב. וגומר. זאת אומרת, בהתחלה כשכתוב לנו ושב השם את שבותך, על זה נאמר, על מה זה נאמר? על ושבת עד השם. כשאתה תשוב עד השם ושמעת בקולו שזה עסק התורה, השם יגאל אותך. זה החלק הראשון. אמרנו שלושה חלקים. יש לימוד תורה, יש להיזהר מלאווים, ואחרי זה לקיים עשה. כנגד שמירת מצוות לא תעשה, שיזהר מלאווים. אמר, ומה על השם את לבבך? וידוע כי אורלת הלב יעשות רשע ואהבת הרשע שליבו של אדם מחמתו. אתם שומעים? איפה הוא מזהיר אותי תיזהר מלעשות רע, שזה השלב השני? זה אומה לשם את לבבך. מאיפה נובע הרע שהאדם שואף אליו? אורלת הלב. מה זה אורלת הלב? זה אותם הלב. אותם הלב שהלב אטום והוא שואף למעשים רעים. אומר לך את זה השם ימול, יחריף ממך את הרע הזה, שלא יהיה לנו שאיפה ומשיכה לעשות דברים רעים. ומעל לאהבה את השם, פירוש שתלביש האהבה אשר תיקם בך התוכן בריאתך. הקדוש ברוך הוא ילביש את האהבה שתיקם בך התוכן בריאה, מי שיצר אותך וברא אותך, בנעימות, ידידות, חיבת אלוהיך. דהיינו מתוך נעימות וחביבות וידידות שהשם מחבב את עם ישראל, יכניס את האהבה בתוכנו. וייחד שכר לזה, יהפוך השם כל הצרות מעלינו על שונאינו, כמו רוב נתן,
את כל הצרות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר ידפוך. זאת אומרת, אם תגיע לכך שתימנע מלהבים, השם ימול את לבבך, ועל ידי זה הצרות יבואו על האויבים שלך. עכשיו נשאל לנו הדבר השלישי, שזה קיום מצוות. שימו לב, הקרוכה עם הקדוש הרי שאל, למה שלוש פעמים תשובה? שלושה שלבים של התשובה. עסק התורה, להימנע מלהבים, עכשיו הוא עובר בשלב השלישי לקיים מצוות. וכנגד קיום המצוות אמר, ואתה תשוב, זה פסוק ח', זה הפעם האחרונה שהוא מזכיר תשובה, ואתה תשוב ועשית את כל מצוותיו. הרי זה מצוות, מצוות עשה, ועשית את כל מצוותיו, זה לא להבים, אל תעבור עבירות, אלא ועשית את כל מצוותיו, פירושו תקיים מצוות. הוא אומר, הרי זה מצוות עשה, וייחד להם שכר הקרבת התועלת, כאומרו והותירך וישוב לסוס. אומר, מה על ידי זה השכר שמובטח להם? הקרבת התועלת. הקרבת התועלת פירושו של דבר שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו דברים טובים ומועילים לנו, וזה בפסוק ט', בוא תרחה השם אלוהיך בכל מעשי ידיך, בפרי בטנך ופרי בהמתך ופרי אדמתך לטובה, ישוב השם לסוס עליך לטוב כאשר סס על אבותיך, כי תשמע בכל השם אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה וכו'. וכל זה, הכל התועלת הזאת ממה נובעת? בזה שאתה תקיים את מצוות העשה. אז אנחנו רואים איך יש פה שלושה שלבים בתשובה, שעל כל שלב הוא מבטיח שכר בפני עצמו. כי תשוב, אני אומר, כל זה כי תשוב אל השם אלוהיך בכל לבך ובכל נפשך. זה כמו סיכום, כל מה שדיברנו, כל זה יהיה בזכות זה שאתה תשוב את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, על אותם שלושה גדרים שעליהם דיברנו קודם. כי פסוק אחד מדבר על העתיד, ואתה תשוב, ובפסוק גם לפני כן, בפסוק בתחילת הזה שהוא מזכיר ושבת עד השם אלוהיך, זה בעתיד, אתה מבין? כל המקומות האלה מדברים על העתיד. בפסוק י' הוא כבר מדבר על העבר, אחרי שהוא ייתן לך טוב, למה זה? כי אתה תשוב, כי אז אתה כבר תשוב, אתה מבין? מדבר על, כביכול על העבר, לאחר מעשה. נמשיך. כי המצווה אשר אנוכי מצווך היום לא נפלטי ממך ולא רחוקי, לא בשמיים היא למור, מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים מלמור, מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. אז איפה המצווה? כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. יש פה כמה דקדוקים שהרוחיים עומד עליהם, שהם לכאורה קושי בפשט הכתוב. כי המצווה אשר אנוכי מצווך היום, צריך לדעת אומרו היום. קודם כל, מה הוא ציווה אותנו היום שלא היה עד היום? כן? מה זה המצווה אשר אנוכי מצווך היום? מתי קיבלנו את התורה? בהר סיני, זה אומר לפני 39 שנה. אז מה עכשיו הוא מדבר איתן לפני הכניסה לארץ, המצווה אשר אנוכי מצווך היום? יש איזה מצווה מיוחדת שהיום צווינו? עוד אומרו, לא נפלט היא ממך ולא רחוקה היא. אומר הרב חיים, מה זה הכפילות הזאת? מה ההבדל בין נפלט לרחוקה? הלא בכלל ההפלאה היא ההרחקה. זאת אומרת, נפלא ממך, במופלא ממך אל תחקור, זה במחוסה. היא לא מחוסת ולא רחוקה. היי נוח, אם זה רחוק זה מחוסה, או אם זה מחוסה זה רחוק. שניהם זה ביטויים של דבר שהוא רחוק מאיתנו. למה הכפילות? עוד אמרו, ולא מעבר לים. בשלמה אמרו, לא בשמיים, הוא דבר נמנע מהשגה, כי מי יעלה השמיים? אבל מעבר לים, הלא אוניות יעברו ויקחוה, הגם שתהיה באיי הים הרחוקים מאוד. שאלה עצומה של הרוחיים הקדוש. קודם כל, מה יותר רחוק, השמיים או מעבר לים? ודאי השמיים. מי יעלה השמיים ויקחיה לנו? לפעד בתקופות שאין חלליות. אבל מעבר לים, אז גם היו ספינות. אז גם היו ספינות, נכון? אם אז גם היו ספינות, אז ממילא, כשאתה בא ואומר לי, לא בשמיים היא, אתה אומר, זה לא בשמיים, ולא מעבר לים. הרי כשאמרת לי, זה לא בשמיים, אז יכולה אומר אור החיים הקדוש, אמרת לי, זה בעצם, זה לא משהו שבלתי ניתן להשגה. זה בר השגה. אז מה אתה אומר לי אחרי זה? אבל לא מעבר לים. אומר אור החיים הקדוש, מה מעבר ים? מעבר לים זה דבר שהוא כן בר השגה. זה לא משהו שהוא לא בר השגה. אז יש ספינות שיגיעו אפילו לקצה השני של כדור הארץ. אני חושב
יפה, אבל אתה בא להגיד היא לא בעבר לים, היא לא בשמיים. אתה אומר לי היא לא בשמיים, אני מבין, זה דבר לא בר השגה. הייתי אומר, זה בשמיים, מצטער. אבל בעבר לים, איזה מין טענה זאת? זה מעבר לים. אז מה, תיקח אונייה. תבין, מעבר לים זה לא טענה לבוא ולהגיד דברים מעבר לים. בשמיים זה באמת טענה, אני לא יכול לקיים, ריבונו של עולם, זה בשמיים. אבל לא מעבר לים הוא לכאורה לא מובן. ואולי, שימו לב עכשיו זה באור נפלא, שיכוון הכתוב לשני פרטי המניעה. שני פרטי המניעה, הכוונה שני עניינים שיכולים למנוע אותנו מלקיים מצוותיו יתברך. אחד, מצד השגת ידיעת התורה עצמה, ושנית, מצד קיום מצוותיה. סתם שני קשיים בעבודת השם. שתי התמודדויות. קושי ראשון זה לדעת את התורה, לדעת את הלכותיה, להקיף את התורה. זה קושי בעבודת השם. קושי שני, ידעתי, למדתי, אני יודע את כל התורה. מה אחרי זה? ליישם. לדעת זה לא מספיק. אדם שיודע ולא מקיים, זה כמו חמור נושא ספרים. יש לו הרבה ספרים עליו, אבל מה הוא עושה עם זה? אז הוא אומר, ישנם שני קשיים בקרבת השם. א', זה לדעת את תורתו, ב', זה לקיים אותה. אז הוא בא ואומר, כנגד מניעת ידיעת התורה, אמר לא נפלט היא. זאת אומרת, הידיעה של התורה זה לא דבר שהוא נפלא ומחוסה ממך. וחזר ופרש, מהי ההפלאה? לא בשמיים היא. זאת אומרת, אל תבוא ותחשוב שהיא בשמיים. כנגד היעדר השגתה אמר, לא בשמיים היא, כאשר היא הייתה בתחילה, שהרי משה עלה שמיים ולקחה לנו, והנה היא לפנינו. וכנגד מניעת השגת קיום מצוותיה, אמר ולא רחוקה. וחזר ופרש מהו הריחוק, ואמר ולא מעבר לים מלמור. פירוש כמו שאירה למשה, שהגם שעלה שמיים והוריד התורה, נמנעה ממנו השגת קיום מצוותיה התלויות בארץ, שהם כמה וכמה כמעט רובי תורה. מה שאין כן הם שישיגו לעבור הים, לבוא אל הארץ וקיים מצוותיה. פה מביא ביור נפלא מאוד. אתם מכירים את הביטוי דלתות הכתוב מקבילות? דיברנו על זה פעם, אני אזכיר את זה שוב. זה אחת מהדרכים לבאר פסוקים מסוימים. כותבים המפרשים דלתות הכתוב מקבילות. מה זאת אומרת דלתות הכתוב מקבילות? אם לדוגמה בפסוק ראשון כתוב א' עניין ראשון וב' עניין שני, פסוק הבא כתוב ג' עניין שלישי, ד' עניין רביעי, אז אומרים לך האלף שבפסוק הראשון, ההמשך שלו זה ג' שבפסוק השני, והב' העניין השני שבפסוק הראשון, המקביל שלו זה הד' שבפסוק השני. זה נקרא דלתות הכתוב מקבילות, היינו הם אחד כנגד אחד. וזה בעצם מה שהוא אומר כאן, אני אסביר את זה אחרי זה נראה את זה בפנים. אומר, אנחנו אומרים ככה, המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלט היא ממך ולא רחוקה. לא בשמיים היא, ואחרי זה לא מעבר לים. אז הוא אומר ככה, לא נפלט היא ממך ולא רחוקה, לא בשמיים ולא מעבר לים. אז לא נפלט היא ממך, זה כנגד לא בשמיים. ולא רחוקה היא, כנגד זה מה אומר, ולא מעבר לים. עכשיו, איך התבאר הכתוב? הוא אומר, ישנם שני עניינים. עניין אחד זה ידיעת התורה, השגת ידיעת התורה. כנגד זה אומר, לא נפלטי ממך. אל תגיד, אני לא יכול לדעת את התורה. למה? כי לא בשמיים היא. התורה כבר ניתנה ארצה, השם מסר אותה ביד משה. לא נפלטי ממך, כנגד זה לא בשמיים היא. לאחר מכם ולא רחוקה היא, אל תבוא ותגיד, אני לא יכול לקיים את המצוות. למה? כי הן רחוקות. למי היו המצוות רחוקות? משה רבינו, כי הוא נשאר מעבר לירדן. הוא אומר, ולא מעבר לים היא, אתם כן עוברים את הים כדי להיכנס לארץ, הים זה הירדן פה. אתם כן עוברים את הירדן, זה מה שאומר, ולא רחוקה היא, ושתאמר, מי יעבור לנו את הים ויקחיה? אתם נכנסים לארץ ותוכלו לקיים את רוב המצוות, שהן בעצם המצוות התלויות בארץ, כמעט רובי תורה, הוא אומר, תלויים בה. אז בעצם פה מדברים על שני עניינים. גם על העניין הרוחני של השגת התורה, וגם על העניין של קיום מצוותיה. אז כנגד שני הדברים האלה, הוא אומר, אתה תוכל לקיים. לפי זה יושב לנו למה כתוב היום. שאלנו, מה זה המצווה אשר אנוכי מצווך היום? מה, התורה לא הייתה לפני 40 שנה? הרי הם קיבלו תורה לפני 40 שנה. מתי אנחנו מצווים במצוות התלויות בארץ? עכשיו, היום. היום, כשאתם נכנסים לארץ. הוא הרי עומד איתם לפני הכניסה לארץ. אז המצווה אשר אנוכי מצווך היום לא מעבר לים. הנה, אתה כבר עכשיו נכנס, אתה תוכל לקיים אותה באופן מעשי. בואו עכשיו את כל זה אני רוצה לראות אתכם בפנים.
ואולי שיכוון הכתוב, אני חוזר, ואולי שיכוון הכתוב לשני פרטי המניעה. אחד מצד השגת ידיעת התורה עצמה, ושנית מצד קיום מצוותיה. וכנגד מניעת ידיעת התורה אמר לא נפלטי. וחזר ופרש מהי ההפלאה, ואמר לא בשמיים. כנגד העדר השגתה אמר לא בשמיים היא כאשר הייתה בתחילה. אל תורה, כי השם כבר הוריד אותה מהשמיים לארץ, שהרי משה עלה שמיים ולקחה לנו, והנה היא לפנינו. וכנגד מניעת השגת קיום מצוותיה, תגיד קשה לקיים את מצוות התורה, תודה. אמר ולא רחוקה, וחזר ופרש מהו הריחוק, ואמר לא מעבר לים, פה מדבר על קיום המצוות, פירוש כמו שאירה למשה, שהאגם שעלה שמיים והוריד התורה, נמנעה ממנו השגת קיום מצוותיה התלויות בארץ, הוא נשאר מעבר לים. לנו הוא אומר ולא מעבר לימי, שהם כמה וכמה רובי תורה, כמעט רובי תורה, מה שאין כן הם שהשיגו לעבור הים לבוא אל הארץ לקיים מצוותיה. אז אתם כן יכולים לקיים את התורה, כנגד זה אין לכם טענה, לא שהתורה לא יכולים ללמוד אותה כי היא נפלט מאיתנו והיא בשמיים, ולא שאינם יכולים לקיים את המצוות כי הם מעבר לים. שתי הטענות האלה נסתרות. ממשיך האור החיים הקדוש ודקדק לומר היום, פירוש בזמן שהיו סמוכים להיכנס לארץ, שאז היה קרוב עליהם הדבר לעשות. היום, עכשיו שאתם נכנסים לארץ, אתם יכולים לקיים את השבע מצוות, את המצוות התלויות בארץ. לכן הוא אומר היום, מה שאין כשאר המצוות אתם כבר התחייבתם בהם עוד ממתן תורה. וקרא לירדן ים. זאת אומרת, פה זה קצת קושי בפירוש של הארוחיים, כי הארוחיים הקדוש מסביר, ולא מעבר לימי, מה זה מעבר לים? מעבר לירדן. וזה קצת קשה, כי למה הוא קורא לירדן ים? אומר, וקרא לירדן ים לפי שנשפך לתוכו ים המלח, כאמור ביהושע, והיורדים על ים הערבה, ים המלח תמו נחרטו. כן? כיוון שהים המלח הוא ממשיך אל תוך הירדן, וכיוון שכך הוא קורא לו ים. כן? כי נשפך לתוכו הים, לכן מגדיר אותו ים. אז בעצם הביטוי ים הוא לא ביטוי זר למושג ירדן. טוב, נעמוד כאן.